ואני מתחבר שנים על פאודי. בוא נתחיל בשאלות. אתה יוטיובר. יש שווה, די. אני לא שאלה. אוקיי. אין די, שאלה. הוא שואל אותי אם אני יוטיובר והוא רואה אותי עוד ביוטיוב. אוקיי. איפה אתה גר? איפה אני גר? לא יודע איפה אני גר ברוקים ואני גר במקומות, אבל אני גר בחדרה, למה שאני אגלה לך? מיהו. נשאל אותי משהו? קוראים לו מיהו. זה לא קורא אמיתי, אתה יודע. תראי מה הוא שאל אותי. זה כל השאלות שהביאו לי לתחתית. טוב, אתם רואים? אתם רואים? למה אתם לא רואים? למה הוא כתב לי את המכוער? הנה, מיהו. למה שאלה? נעבור לשאלה הבאה. אתה משחק מיינקראפט? למה שמישהו ישאל אותי על מיינקראפט? איך תשאל אותי בכלל? זה משחק מגעיל. למה? מה למה? למה אתה מכוער? אני לא מכוער.